ברוכים הבאים לירושלים. ראו כמה היא גדולה, כמה היא יפה. ירושלים של זהב. ירושלים צמחה וגדלה מתוך העיר העתיקה, מבין החומות. ירושלים היא עיר הבירה ההיסטורית של העם שלנו, ובתוכה עמוק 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 בפנים, בליבה של העיר, שוכן הכותל המערבי. בואו וניכנס. יום ירושלים שמח, ילדי ישראל. יום ירושלים שמח, אהבתם. יום ירושלים שמח, רחלי. אנחנו מתנצלים על ההמתנה ותודה שנשארתם איתנו. אנחנו נרגשות ושמחות שהצטרפתם אלינו לכאן, אל המקום המיוחד הזה, הכותל המערבי של הר הבית, שהוא החלק הקרוב ביותר לבית המקדש שנשאר לנו לאחר החורבן. המקום שכל כך התגעגענו אליו, שחזרנו אליו אחרי 2000 שנים. על ירושלים נאמר כעיר שחוברה לה יחדיו. זוהי עיר של חיבורים בין ציבורים שונים, בין קהילות ועדות. ירושלים היא בירת ישראל בעבר ובהווה, ומאחדת את כולנו גם היום. לאחר 2000 שנות גלות של כיסופים, כמיהה וגעגועים לירושלים, אנו זוכים להגיע אל הכותל המערבי, המקום שמסמל יותר מכל את התקווה ואת התגשמות החלום. מכאן אנו משדרים אליכם, ילדי ישראל, בשמחה ובהתרגשות רבה. לא מובן מאליו שחזרו לכאן לשחק ילדים אחרי 2000 שנה. זו ממש התגשמות חזון הנביאים. הכנו לכם המון הפתעות, אבל רגע, לפני שנתחיל, אני שמחה להזמין את שר החינוך, מר יואב גלנט, לברך אותנו ביום החג שלנו. כבוד השר, בבקשה. בוקר טוב, תלמידות ותלמידים יקרים, אנשי סגל ההוראה, המורות, המורים, המנהלים וכל מי שעוסק בבתי הספר היסודיים, ובמיוחד שוב התלמידות והתלמידים. אני שמח מאוד להיות איתכם היום ולברך אתכם לרגל יום ירושלים, היום בו אנו חוגגים את שחרורה של העיר ירושלים, עיר הקודש, בירתנו הנצחית. שמי יואב גלנט, למי שלא מכיר, אני שר החינוך, ולפני שהייתי שר החינוך, שירתתי שנים ארוכות, 35 שנים, כלוחם, כחייל, כמפקד בצבא הגנה לישראל. צה"ל, שהוא, כמו שכולכם יודעים, גם הקטנים ביותר, הוא הצבא שמגן עלינו ושומר עלינו. היום לפני 53 שנים, שחררו חיילי צה"ל את העיר העתיקה, את ירושלים, את הכותל המערבי שנמצא כאן בדיוק מאחוריי, מן הכיבוש הירדני, ובכך חזר המקום הקדוש ביותר לעם היהודי בחזרה לידיים שצריכות להחזיק בו ידיה של מדינת ישראל. הייתי ילד בן 8 בעת המלחמה, מלחמת ששת הימים, ואני זוכר היטב את המלחמה. אבי, מיכאל, זיכרונו לברכה, לחם בסיני, ואימא שלי ואני עקבנו דרך הרדיו אחרי התקדמות הצבא. יום אחד, ממש אחרי תחילת המלחמה, אימא קראה לי ואמרה בדמעות, צה"ל שחרר את ירושלים. אנחנו חוזרים אל הכותל המערבי. והדבר הזה חולל בי גם כילד התרגשות עצומה, ואולי קודם כל מפני שאף פעם לא ראיתי את אמא שלי בוכה והיה לה דמעות בעיניים, ובתור ילד היה לי חשש שקרה משהו, אבל הדמעות היו דמעות של שמחה. ואני חייב לומר שמאז ועד היום, כאשר אני שומע את המילים ברדיו או בטלוויזיה של רשת הקשר ושל לוחמי חטיבת הצנחנים מכריזים
הר הבית בידינו, אני נרגש כל פעם מחדש, גם ביום ירושלים וגם בטקסי זיכרון וגם בביקורים בגבעת התחמושת וכמובן בכותל המערבי. מאז ועד היום ומהיום לנצח אנו חופשיים להתפלל ליד הכותל המערבי, להלך ברחבי העיר ירושלים, בירת ישראל השלמה והמאוחדת. בכל שנה אנחנו חוגגים את יום ירושלים, היום בו שוחררה ואוחדה עיר הבירה של מדינת ישראל. העיר הזו, ירושלים, מיוחדת במינה ויפה. היא מספרת את הסיפור של העם היהודי מאז ימי דוד המלך, ובמובנים רבים עוד מימי אברהם אבינו, והסיפור הזה הוא הסיפור שאליו התפללו וקמו יהודים במשך 2000 שנים, 100 דורות, מכל הגלויות, מכל המקומות. ולכן החלטתי היום ביומי השלישי כשר החינוך, שכל תלמידה ותלמיד במדינת ישראל יבקרו בעיר ירושלים כחובה לפחות 3 פעמים בתקופת חינוכם, פעם אחת בבית הספר היסודי, פעם אחת בחטיבת הביניים ופעם אחת בבית הספר התיכון. כל פעם עם תכנים חדשים ובכל פעם יגיעו גם אל הכותל המערבי. אני שמח לפתוח את חגיגות יום ירושלים כאן מהרובע היהודי, מודה לסגל המצוין של משרד החינוך שעוסק בנושא, לרב הכותל ולסולי ולכל מי שעוסק בשימור, תפעול ותחזוק של האתר המדהים הזה, ומזמין את עם ישראל בהמוניו לעלות לרגל לירושלים, לא רק בשלושת הרגלים. תודה ויום ירושלים שמח. תודה רבה לכבוד שר החינוך. את יודעת, רחלי, אחרי שכבר הכרזנו על הקמת המדינה לפני 72 שנה, התנהלה כאן מלחמה קשה, ובה איבדנו את העיר העתיקה למשך 19 שנים. לא יכולנו לבוא לכאן, להתפלל, לשים פתק, לגעת. וזה בדיוק מזכיר לי שאני מאוד מתגעגעת לסבא שלי. בגלל המצב היום, אני אפילו לא יכולה לחבק אותו. נכון, גם אני. היום אנחנו יכולים להבין מה הרגישו היהודים שלא יכלו להגיע הנה. את יודעת, אבתם, שבתקופה האחרונה שידרנו מכאן, מהכותל המערבי, בכל יום 3 תפילות עבור הקהילות היהודיות המסוגרות בבתיהם. יהודים מכל רחבי העולם מתפללים לכיוון ירושלים גם היום. בטח, אני יודעת. היום, יום ירושלים הוא גם יום הזיכרון ליהודי אתיופיה שנספו בדרכם להגשים את החלום, להגיע לירושלים. ירוסלם, יהי זכרם ברוך. יהודים רבים כתבו לירושלים שירים מרחוק גם אז וגם היום, מתוך אהבה וגעגועים. נעמי שמר למשל כתבה שיר שכולנו מכירים. ירושלים, ירושלים של זהב ושל נחושת ושל אור. הלא לכל שיריי... אני כינור, רחלי, תראי שם, הוא נפל ישר מהשמיים. מה זה? חייל? מה הוא עושה שם? איך זה יכול להיות? תראי איזה מדים הוא לובש. אני רוצה לשמוע את שחרור ירושלים ממישהו שהיה שם? אני רוצה לשמוע את שחרור ירושלים ממישהו שהיה שם? בטח שאני רוצה. בסדר? בוא, איתי. מה אתה עושה? מה? מי אתה? אל תזוז. מסוכן בחוץ. מה אתה עושה פה? מה מסוכן? מה תגידי מה מסוכן? מה אתה עושה פה בחוץ? איפה ההורים שלך? מה זה המכשיר הזה? זה סמארטפון?
פלאפון? אנדרואיד? איזה קטע. מה? אני פתאום קורא ל-67 פתאום אתה צץ לי פה. מה זה קורה על 67? זה אני בתמונה. אתה צלם? אתה צילמת את זה. אחי, אני בן 14. התמונה הזאת צולמה ב-1967, לפני 53 שנים. 53 שנים? רגע, אתה החייל מהתוכנה. אתה החייל ששחרר את ירושלים? בזכותך אנחנו פה. אתה החייל שהיום בזכותו אנחנו יכולים לגעת בכותל המערבי. 53 שנים. עכשיו שנת 2020. אני חייב להבין, איך עשיתם את זה? איך פרצתם את החומות? אתה יכול לספר לי? אני יכול לספר לך? אני קפצתי קדימה בזמן 53 שנים. ואתה שואל אותי אם אני יכול לספר? אני חייב לספר. אנחנו בכלל לא תכננו להיכנס, אף אחד לא ידע שאנחנו נגיע לירושלים. בעיר העתיקה של ירושלים, אנחנו נהיה הראשונים להיכנס אליה. הטנקים של איתן מתקדמים משמאל וייכנסו לשער האריות. לנוע אל השער. מסדר הסיום יהיה על הרחבה למעלה. עד כאן עבור. הר הבית בידינו, כאן תלמיד, הר הבית בידינו. ברגע זה אני יורד במדרגות אל הכותל. אינני אדם דתי, מעולם לא הייתי, אבל זהו הכותל, ואני נוגע באבני הכותל המערבי. ברוך אתה אדוני מנחם ציון ובונה ירושלים. ירושלים של זהב ושל נחושת ושל אור. הלא לכל שירייך אני כינור. תשמע, ירושלים ענקית, ענקית עכשיו. הכל בזכותכם. בוא, אני חייב להראות לך משהו. אתה לא תאמין, ירושלים גדלה מכל הכיוונים. בוא אחריי. אלה מנהרות הכותל. פה הייתה לי בר מצווה. אחרי שניצחתם, התחילו לחפור פה. גילו פה מלא תגליות ארכיאולוגיות, ממש מעניינות. גילו שאבותינו הלכו פה לפני 2000 שנה. חזרנו אל בורות המים. טוב? אתה בסדר? בסדר? הכל טוב, הכל טוב. וואו. אני חייב לעזוב הכל, לרוץ הביתה, לילדים שלי, לחיילים שלי, להורים שלי. זה לא יאומן מה שקורה פה. איך אני עושה את זה? נראה לי שאני יכול לטפל בזה אולי. רגע. איך קוראים לך? נבוא. דוד. ממש תודה רבה, כל מה שהראית לי פה. מזכרת קטנה? רגע, אני רוצה להוסיף את הבית האחרון.
ננגן. כשבאמת מתגעגעים, צריך לזכור שיש מה לעשות. אפשר לשלוח מכתבים, אפשר לנופף בדגלים, ואפשר גם לשיר שירים. שיר של אהבה. חנן בן ארי, איזה כיף שאתה מצטרף אלינו. יום ירושלים שמח. אתם מוזמנים להצטרף אלינו בכיתות ולשיר לכבוד ירושלים, לכבוד הכותל. שנחזור ונרקוד כאן יחד ונשיר כאן יחד ונתפלל ביחד, צפופים צפופים, כמו פעם. אוויר הרים צלול כיין וריח אורנים ניסה ברוח ארבעים עם כל פעמונים ובתרדמת אילן ואבן שבויה בחלומה העיר אשר בדד יושבת ובליבה חומה ירושלים של זהב ושל נחושת ושל אור הלא לכל שירייך אני כינור ירושלים של זהב ושל נחושת ושל אור הלא לכל שירייך אני כינור איך יבשו בורות המים כיכר השוק ריקה ואין פוקד את הבית בעיר העתיקה ובמעות אשר בסלע מייללות רוחות ואין יורד אל ים המלח בדרך יריחו ירושלים של זהב ושל נחושת ושל אור הלא לכל שירייך אני כינור ירושלים של זהב ושל נחושת ושל אור הלא לכל שירייך אני כינור חזרנו אל בורות המים לשוק ולכיכר שופר קורא בהר הבית בעיר העתיקה ובמרות אשר בסלע אלפי שמשות זורחות נשוב נרד אל ים המלח בדרך יריחו ירושלים של זהב ושל נחושת ושל אור הלא לכל שירייך אני כינור ירושלים של זהב ושל נחושת ושל אור הלא לכל שירייך אני כינור אך בבואי היום לשיר לך ולך לקשור כתרים קטונתי מצעיר בנייך ומאחרון המשוררים כי שמך צורב את השפתיים כי נשיקת צרה אם אשכחך ירושלים אשר כולה זהב שירו איתנו ירושלים של זהב ושל נחושת ושל אור
הלא לכל שירייך אני כינור ירושלים של זהב ושל נחושת ושל אור, הלא לכל שירייך אני כינור, וואו, תודה לחנן בן ארי. תודה רבה חנן, איזה ביצוע מרגש. וכעת, מנכ"ל משרד החינוך, מר שמואל אבואב, הקליט בעבורנו את ברכתו לכבוד יום ירושלים. בבקשה. ירושלים היא בירתנו, ירושלים היא קניין, היא נכס לאומי, אבל בעיקר היא ביטוי לקשר מיוחד בין העם היהודי לבין בירתו. קשר שלא נכחד ולא הועם ולא פסק גם בעטיין של גלויות, חורבן ועקירה של העם היהודי מארצו. ורק עם שצרר בהמתחת הזיכרון שלו במשך 2000 שנה את הקשר ואת התפילה ואת השבועה לארץ ישראל ולירושלים, זה עם שימשיך לראות בבירתו את ירושלים לנצח נצחים. חג יום ירושלים שמח. אנו מתכבדות להזמין את האדם שמקבל בקשות ופניות מילדים ומבוגרים מכל רחבי העולם היהודי. רב הכותל המערבי, הרב שמואל רבינוביץ'. הרב יספר לנו על הזכות לכהן כרב הכותל המערבי ועל הקשר המיוחד שלו לירושלים. כבוד הרב, בבקשה. ילדים וילדות, כל אחד במקומו הוא, אנחנו כאן ליד אבני הקודש, ליד אבני הכותל המערבי, ביום חגה של ירושלים. הסבא שלי, שאני קרוי על שמו, קוראים לי שמואל רבינוביץ', וגם לא קראו שמואל רבינוביץ', גר כאן לפני תשכ"ז, הרבה לפני כן, לפני תש"ח 1948, בירושלים העתיקה, ביחד עם אבא שלי, וכל יום ירד אל הכותל המערבי לתפילה. הכותל המערבי של אז היה סמטה צרה, זה מה שהיה. בקושי יכלו לרדת להתפלל אליו. בקושי יכלו לעמוד כאן כי הערבים פגעו במתפללים. ב-1948, בתש"ח, גירשו אותו, את אבא שלי כילד קטן מהעיר העתיקה. חזרנו לכאן לפני 53 שנים. חזרנו לכאן כדי לא לזוז מכאן, כדי להתפלל ולבקש מבורא עולם על עמו ועל נחלתו. חזרנו לכאן כדי שכל ילד וילדה, מכל מקום שהוא, יבוא לחגוג כאן בר מצווה בכותל המערבי. שכל ילד וילדה יבואו עם משפחתם כאן אל אבני הכותל המערבי. זאת זכות להיות כאן. אני מאוד שמח להיות לפה עבורכם, ביום הקדוש הזה, ביום המיוחד הזה, ולהתפלל כאן עבורכם, שאלוקים ייתן לכל אחד ואחד מכם בריאות, הצלחה, לו, למשפחתו. כאן עולים כל התפילות. אתם בכיתה מתפללים לכיוון של המקום הזה. כל יהודי בכל מקום שהוא בעולם מתפלל לכאן. יהודי באמריקה, באוסטרליה, לכאן. כשיעקב חולם את החלום, הוא רואה את הסולם שמוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה. מה יש בשמיים? שער, שער לתפילות. אז המקום הזה הוא מקום של תפילות, מקום של הרגה, מקום של תקווה. אני מאחל לכם שתהיו תקווה לכל עם ישראל. תצליחו. חג לירושלים שמח. תודה רבה לכבוד הרב. הבתם, דיברנו על כך מקודם, שכשמאוד מתגעגעים וחולמים, אפשר לנופף עם שלטים ודגלים, וזה בדיוק מה שעשו חיילי צה"ל, שהגיעו לכאן עם שחרור העיר העתיקה בשנת 1967.
ברגע שהם הגיעו, הם חיפשו את המקום הכי גבוה שאפשר לתלות בו את הדגל. הם רצו שכולם ידעו שהם אוהבים את ירושלים כל כך. את רואה אותם שם? לא, שם. נעבור לאיתן, איתן ויונתן, אליכם. שלום רחלי ואבטם, אני נמצא כאן עכשיו על גג גבוה מאוד, ונמצא איתי יונתן גגולה, תלמיד כיתה ה' מבית הספר פסגת המדעים והאומנויות, ושנינו כאן כדי לספר לכם על תגליות מדהימות. למשל, ידעתם שהכותל הרבה יותר ארוך ממה שאנחנו רואים? 488 מטרים, זה כמעט חצי קילומטר. נכון מאוד. אנחנו רואים רק 57 מטרים בלבד. שימו לב, הבתים שנמצאים כאן מאחורינו הוקמו לפני 750 שנה ומכסים את רובו של הכותל המערבי. הדבר מעיד על שכבות ורבדים רבים שיש לנו כאן בירושלים. אתם יודעים, כשהחיילים הגיעו לכאן, הכותל לא היה מקום מסודר ומכובד כמו היום. גם החיילים הגיעו לכאן אחרי קרבות קשים ולא אחרי מקלחת טובה. בדיוק, ולמרות זאת הם חיפשו את המקום הכי גבוה כדי שיוכלו לתלות מעליו את דגל ישראל, ובכך להודיע לעולם כולו שעם ישראל חזר הביתה לתמיד. יורם זמוש, שנקרא בקיצור זמוש, היה מראשוני הצנחנים ששחררו את הר הבית והניפו את הדגל הראשון מיד לאחר הניצחון. איתן, בואו ונראה. קדימה. פתחנו את שער המוגרבים. אנחנו יוצאים אולי 7-8 חיילים. אני עם הדגל פה. למטה רחבת הכותל הקטנה, ריקה, שקטה, מוצלת, כמו שזכרתי אותה. אמרתי לעצמי, הם שמעו את זה, החבר'ה, אמרתי את זה בקול. כותל, כותל, שבנו אליך. אני הייתי בכותל בן 4, עם אבא שלי ב-47, אחרי עוצר בירושלים. גם זכרתי את הרגשת הילד קטן, אבל עוול עצום. איך לא נותנים לנו? זה שלנו, זה שלנו. התחברות עמוקה לילדות, באמת. הייתה תחושה ברורה מאוד, פיזית, של כיסופי הדורות. מרגישים אותם. אנחנו חוזרים חזרה לתוך שער המוגרבים לחפש את הסבכה הזאת. אנחנו ניפים את הדגל על גג של כותל, למעלה ראינו את הסבכה הזאת מלמטה. אנחנו מניפים את הדגל, אנחנו שרים התקווה. רגע ראשון שפתאום כל אחד רגע לעצמו, ואני הייתי לגמרי עם דמעות. אמרתי לו, לא התקווה, שיר המעלות. ושוב, אדוני, את שיבת ציון, היינו כחולמים, אז ימלא שחוק פינו לשננו, הנה, אז יאמרו בגויים, הגדיל אדוני לעשות עם אלה. הגדיל אדוני לעשות עמנו. שובה אדוני את שיביתנו כאפיקים בנגב. הלוך ילך ובכו נושא משך הזרע. זה מהלך החיים שלנו. כל אחד. ועכשיו ילדים יקרים, הגענו לשלב ההפתעות. קודם כל, הכנו עבורכם חידון, נושא פרסים מיוחד וכמובן בנושא ירושלים. את החידון תמצאו באתר תרבות יהודית ישראלית של משרד החינוך. הוא אינטראקטיבי וכיף לפתור אותו, אפילו עם סבא וסבתא, וכמובן לזכות בפרסים. למה לא? ועכשיו, רגע לפני סיום, נראה לי מתבקש, נשמע עוד שיר מרגש של חנן בן ארי. בבקשה.
ושוב אותו ניגון ששרת לי פעם שיר ארס ומתנגן בלב, מזכיר דברים משם, שם אל מול אותו הים, כשהחולות היו לי בית והרוחות לחשו לי שאני לא לבד, ואת החזקת לי את היד, אמרת בתל השמיים, הבטחת שיום יבוא ועוד נשוב לך. אם הייתי יכול רק לרפא את הגעגוע, הזיכרונות עוד שורפים את המוח, האהבה לא ניצחה גם לא הרוח. אם הייתי יכול רק להאמין לך ולא לברוח, הלב נפגד הוא לא נותן לי לבטוח, רק הניגון עוד נותן את הכוח. ושוב אותו ניגון בכל שנה בקיץ, בחממות גדלים פרחים כתומים כמו אז, גם הילדים פרחו לאט, כמעט כולם הקימו בית, רק השמות של הרחובות זוכרים מה שנגנז. זוכרת שרנו מול היכל, אם אשכחך ירושלים, צעקנו יום יבוא ועוד נשוב לך. אם הייתי יכול רק לרפא את הגעגוע, הזיכרונות עוד שורפים את המוח, האהבה לא ניצחה גם לא הרוח. אם הייתי יכול רק להאמין לך ולא לברוח, הלב נפגד הוא לא נותן לי לבטוח, רק הניגון עוד נותן את הכוח. עוד נשוב לשם, עוד נשוב לשם, עוד נשוב אמא, עוד נשוב, עוד נשוב לשם, עוד נשוב לשם, עוד נשוב אמא, עוד נשוב. אם הייתי יכול רק לרפא את הגעגוע, הזיכרונות עוד שורפים את המוח, האהבה לא כבתה גם לא הרוח. אם הייתי יכול רק להאמין לך ולא לברוח, הלב פועם, הלב רוצה שוב לשמוח, רק הניגון עוד נותן את הכוח. יום ירושלים שמח. תודה רבה. וכעת אנו מזמינות את תלמידי בית הספר של הרובע היהודי לפרוס דגל ענק בכותל המערבי, ביטוי לאהבתנו הנצחית לירושלים. אנו מקוות שנתראה שוב בירושלים בקרוב. ואם לא, בשנת הלימודים הנוכחית אהבתם, אז כמו שאומרים, לשנה הבאה בירושלים הבנויה. תודה רבה לאגף לחינוך יסודי במשרד החינוך, שהפיק יחד עם הקרן למורשת הכותל את הטקס המרגש הזה. אנחנו נצטרף עכשיו לשירת התקווה, יחד עם פדיה הלפרין, מוזמנים להצטרף אלינו מכל מקום באשר הוא בארץ שבו אתם צופים בנו. יום ירושלים שמח.
כל עוד בלבב בנימה נפש יהודי הומיה ולפתי מזרח קדימה עין לציון צופיה עוד לא אבדה תקוותנו התקווה בת שנות 2000 להיות עם חופשי בארצנו ארץ ציון וירושלים